אז ברוכות וברוכים הבאים להשקה של גרי גולדשטיין. וואו! כן, אפשר לשאול. גרי אהוב. אז ספר, זה הספר, מי שלא ראה. אפשר שכל אחד יחזיק ספר, ואז יהיה כמו ליל סדר. נפנף ביחד בספר. זה הספר, מאוד, בונקר. שלום. גרי, דבר כמה משפטים. אתה שומע אותי? שומע אותך פנטסטי. יפה. אנחנו מתעדים לדורות הבאים. אוקיי, סבבה. נתחיל בקטע קצר. My parents slept alone in different rooms, in different beds. Before that, in the same room. In the same bed, they took turns screaming in their sleep, their dreams, their memories screaming, howling inside them. They paced. They stalked a night separately, separated, silently, trying to tell themselves that was then, this is now. Each held memories, their learned experiences coexisted, contrasted. Yet they were their memories. They were them. They were children in the house, living and dead. The dead more real, more alive to them, to their children, all stalked the house during the day. The night, it is okay. It will be okay. We were proof that there was tenderness, maybe love, maybe desire that came from earlier times, their younger selves, when their bodies were fuller, more appealing, no longer emaciated, cleaned of the stench of their filth. Each body remained burdened with memories, horrid, horrible, endless memories. Each memory petrified, proliferated, expanding into them, to all things that grew inside them, to all things that grew from them. All those things grew apart from themselves, apart from each other. We walk the nights, the days, we say then is then, now is now. It is all right. אוקיי, אז זה קטע שנעשה בידי AI. ניקי בעצמו לא הקליט את הקטע. היינו רוצים, זה קצת יקר. ובאמת זה הטקסט היחיד בספר. אתה רוצה לספר על הקטע? בעצם רוב העבודה שלי, למרות שאני חי בכאן ועכשיו, אני חושב שהרבה, כמו הרבה יוצרים, צבוע ומקרין מן העבר. גם השם בונקר, משהו דומה שחווית עכשיו בברלין, כן. זה סוג של נוכחות והבנה שהרבה מהחוויה שלי, של הקיום היומיומי, נובע מהחוויות שלי כילד. ובעצם עד גיל 18, כשעזבתי את הבית, ברחתי מהבית. והרבה מהדברים שכתבתי, זה קשור לחוויות לגדול, לחיות, בתוך בית עם אבא, אמא, אחות גדולה ואח צעיר, אבל בית מלא רוחות רפאים. והשיר הזה, וגם הרבה מהדימויים שיש בתוך הספר, נובעים מהחוויה שלי כילד. נציג אותך, למי שלא מכיר. אז גרי גולדשטיין הוא אמן אהוב ומרצה לאמנות חזותית. נולדת בנשוויל, טנסי, בארצות הברית. בגיל 27 עלה לארץ לקיבוץ אפיקים. היית שם כמה שנים, ואז עברת לירושלים. שם היית רוב החיים, ועבר לתל אביב ב-12 שנים האחרונות. משהו כזה. ובוגר MFA באמנויות בפרט. מדהים. ויש שמועות שאתה אחד המרצים הכי אהובים ב-AJT, אז שתדע את זה, שהגיעו לידיעות בנושא. תודה.
משנות ה-80 יצרת מעל 150 ספרי אמן, תכף אנחנו נראה כמה מהם. חלק מהם יצאו, רק 15 יצאו, נכון? כן, זה מספר 15. 15, מדהים. וזכית בפרסים והצגת תערוכות בארץ ובעולם. לי הכבוד גדול מאוד לעצב את הספר הזה, ואני לא זוכר למעשה איך אנחנו התחלנו, אבל תכף אנחנו נגיע לנושא. היי, טל סולומון ורדי, מגזין העיצוב Uncoated, קיים כבר כמעט 6 שנים, 5.5 שנים, ובגדול מתפרנס מחוויית משתמש, שעובד עם חברות הייטק ביום, בערב אני עיתונאי, לא בטמן, אבל הייתי רוצה להיות. ככה נראה המגזין. והיום אנחנו באמת נחגוג את היצירה של גרי גולדשטיין, שבעיניי, אני גיליתי אותו בספריית מוזיאון תל אביב, לא ידעתי שאתה ישראלי, שתדע את זה. ואז ניבי אלרוי, שהיא דודה שלי, קישרה בינינו וסיפרה לי שאתה בעצם חי בתל אביב. אני מאוד שמחתי. תכננתי כתבה על כל מיני מהדורות מוגבלות, שתדעו שבספריית מוזיאון תל אביב יש כל מיני limited editions מדהימים ביופיים, בתוך ויטרינה. וצילמתי כמה עבודות שאתה עשית, חלק אנחנו נראה. ואז ראיינתי אותך לפודקאסט של המגזין. זה היה שבועיים לפני הקורונה. היה לנו מזל. אני זוכר, זה היה ביום הבחירות, ב2 למרץ. זה תאריך שקשה לשכוח. היה לי חופש מעבודה ובאתי לראיין אותך. ובדרך כלל מראיינים לא מוציאים פלטות גבינות ומראיינים אותך במשך שעה. אבל אתה עשית את זה באומנות קסומה. התקבלת, אגב. התקבלתי, כן. כן. ואז הבנתי שגרי צריך להרגיש איזשהו אמון, ורק אחרי זה כבר לראיין אותו. ואז שעתיים ראיינתי אותך, ועוד שעה צילמנו את כל הספרים שאתם רואים פה, שאפשר לראות גם באתר של גרי, וגם בפודקאסט. והספר יצא במסגרת, הוא יצא כבר בקיץ, אבל אז מלחמה, וזה עיכב את ההפקה. במסגרת התערוכה המהממת שהייתה במוזיאון פתח תקווה. רץ במעלה הקיר, אם אני אומר את זה נכון, באנגלית זה נשמע יותר טוב. זאת התערוכה ממש מדהימה שהייתה עד נובמבר האחרון, האוצרים. ויש פרויקט ממש נפלא שנקרא מדף, של שירז גרינבאום ויאיר מיוחס וארטפורט, שהשקיעו בזה הרבה מאוד תקציב, שבעצם גינזך ועשה ארכיון מדהים להרבה ספרי אמן ישראלים, בעברית ובאנגלית, ושימו לב כמה ספרים יש לגרי שם באתר. ובהרבה מהספרים אתה בעצם משתלט על ספרים קיימים, ספרי כן, דת. כן. מה הסיבה לזה? אנחנו נחזור הרבה לנקודת התחלה שלי כילד. ובמשך הזמן אני מגלה כמה שהרובדים של החיים שלי, כן. ויצירה שלי הם קשורים לתקופה של ילדות שלי. היה לי סטודיו מחוץ לבית בירושלים, והייתי עובד על בדים גדולים וצבעונים, עד בגיל 32, שקרוב משפחה שפגשתי אותו פעם אחת בחיים שלי, חי בארצות הברית, כן. אבל היה ילד ונער בזמן השואה, והוא בא לארץ לקדם מכירות של אוטוביוגרפיה שלו מתקופה של השואה. והוא נתן לי את הספר, והוא הקדיש פרק להורים שלי, איך הם הכירו דברים אוטוביוגרפיים, וכל מיני דברים אחרים, כולל באמת המשיכה המינית שלו כילד לאמא שלי. וגיליתי שאבא שלי היה נשוי קודם, עם ילדה בת 4, ושניהם נרצחו באושוויץ. ובלי להיות מודע לזה, כעבור שנתיים בקריאה
של אוטוביוגרפיה של ארתור רובינשטיין, My Younger Years, מוזיקאי מחונן שגדל בלודג', עיר שההורים שלי באים ממנה, עברו גם את הגטו בלודג'. והוא תיאר מקום לא של סבל ומוות, אבל מקום של נשפים ואהבה ומוזיקה. ואיכשהו, אחרי שנתיים אני לא חזרתי לסטודיו ולא חזרתי לבדים, והתחבאתי במשך 12 שנה על שולחן האוכל של הבית, בספרים, בלי לדעת מה בדיוק היה השורש של המשיכה, אבל זה היה משהו מגי. ומשנים נוכחתי לדעת שזה היה אפשרות להתחבר להיסטוריות, לסיפורים, לגישישטה. כולם בעצם בנויים על המילה לסיפור. סיפורי חיים ושרידי חיים, והישרדות של חיים של אנשים אחרים. הרבה מהספרים ספרי דת, למה זה בעצם? היו. זה גם משהו שרק לאחרונה נוכחתי לדעת את המשמעות או את המקום, אבל שני ההורים שלי בעבר הם היו אנשים דתיים, במיוחד אבא שלי בא ממשפחה שאבא שלו היה תלמיד חכם, אף פעם לא עבד, האמא פרנסה את המשפחה. אנחנו ממשיכים את המסורת הזאת כן. במשפחה שלנו. ואבא בעצם משך השנים של ילדות שלי היה אדם לא דתי, אדם אבל עם חשבון מאוד אישי ולוהט נגד בורא העולם. אבל בדיעבד אני מבין כמה שדת, אמונה והחוסר שלו וגם משהו מאוד מוחשי ואישי בין אדם לבין בורא העולם, כמה שזה היה משמעותי בחיים שלי. ואני מאוד נמשך אל יצירות אמנות שנובעות מאמונה, שיש לא מעט. אני חושב הרבה על פלטת הצבעים שלך, שבספרים הקודמים לפחות שהוצאת, כאלה שלא הוצאת, הם מאוד צבעוניים, ואיכשהו בשנים האחרונות, תקן אותי אם אני טועה, אתה הצטמצמת לאדום, שחור ולבן. יש איזושהי סיבה? אני מניח שזה לפחות 20 שנה. אני מניח שחלק מזה זה עניין של פלאשבקים בסרטים, וחלק מזה זה גם צבעוניות של תמרור. יש אומנים לא מעטים, כולל נגיד ישראליות כמו מאיה כהן לוי, סיפור שונה אבל דומה, כן. שכל הזמן עוסקת גם בצבעוניות כזאת, מין תמרורים, כל הזמן להיות בהיקון. זה לא לחיות ברוגע. ואני חושב שהרבה מהקיום שלי הוא צבוע בצבעוניות הזאת ובחוויה הזאת. מעניין. אז ככה נראה הסקצ'בוק המקורי שעבר, סרקנו אותו ביחד, מוזיאון תל אביב. אני באיזשהו שלב התעייפתי, אבל גרי הוא איש עם מרץ ועם כושר לעומתי. כצופה לראות איך שאתה עובד. אני סובל, כן. כן, אני יכול לעשות את זה forever. אין בעיה, אנחנו נתראה בסקצ'בוק הבא. ובאמת, הכריכה היא כריכה ירושלמית מאור אמיתי,
אני לא יודע מאיזה שנה זה, אבל הצלחנו לפענח שזו כריכייה שנסגרה. כל ההטבעות כאן הן ידניות לחלוטין, וזה סקצ'בוק מדהים. אני לא זוכר באיזה שלב החלטנו שהולכים על זה ומוציאים אותו לאור. אני זוכר את ההתלהבות שלי מהדפדוף הראשוני, ואז אני הבנתי שצריך לעבוד על זה. מה שאתה לא זוכר זה שהראיתי לך את זה בשמחה רבה, ואז אתה החלטת שאנחנו רוצים את זה. ואני חושב שזה מאוד אופייני לכל הפרויקט הזה. אני חושב שפעם הייתי מאוד אנרגטי ומאוד אמביציוזי, ואני לא חושב ששני התיאורים האלה הם רלוונטיים לחיים שלי של היום, אבל גם הקיום של הספר, גם כל הנוכחות שלו והקונספציה להעביר דברים גם מהחיים הקודמים של הספר, ובכלל כל הניווט של הפרי-פרודקשן והפרודקשן, וגם בעצם כמו האירוע של היום, זה הרבה הודות לכישורים ולסקרנות וליכולות שלך. תודה. והנדיבות, אני מוכרח להגיד. לא התכוונתי להיות מובך. אז באמת, זה סקצ'בוק מדהים, תודה רבה. זה סקצ'בוק מדהים. ככה הוא נראה בצד השני שלו, ומה שעשינו, סרקנו במשך 3 שעות בספריית מוזיאון תל אביב, יש לנו סורק מדהים, גם פה בבית אריאלה, וסרקנו את כל הכפולות. מדובר משהו כמו, כפולה זה 2 עמודים צמודים, מדובר לדעתי כמעט 80 כפולות, 160 עמודים, ואני חשבתי שזה ייקח 3 ימים לסיים לעצב את זה, כי זה בסך הכל לסרוק, להכניס את זה לתוכנה, לחתוך את זה יפה, בדיוק בגודל המקורי, ואז התחילו כל מיני צרות. אז ככה זה נראה. זה הגודל המקורי של הסקצ'בוק. תכף, יש לי את המדידות. כן, 13.7 על 9.7, והדבר הזה הוא ממש מסובך לביצוע בישראל. בסין הוא כנראה לא מסובך כי הם יצרו שם תהילים, אז זה גודל הרבה יותר קטן. אבל לייצר ספר בגובה הזה, זה מאוד מסובך, כי אין כמעט כריכיות בישראל, יש 3 כריכיות גדולות שמייצרות ספרים. אז קשה מאוד לייצר את זה, וזה בעצם גם מעלה ייצור, מבחינת מחירים. בדיעבד הייתי מגדיל את הספר. אבל בסדר, כבר עשינו את זה. והייתה איזושהי התעקשות באמת לשחזר את זה בדיוק כמו שזה, שהצבעים יהיו הכי קרוב למקור, ובעצם שאתם קוראים את הסקצ'בוק, שיהיה לכם איזושהי הצצה אינטימית ליומן של אמן. וזה, אם אני זוכר נכון, אתה בדרך כלל לא עובד עם סקצ'בוקים, לעומת הרבה אומנים אחרים, וזה די נדיר. באיזה טווח זמנים בערך אתה עובד על בנקר? אני עבדתי על בנקר בעצם בסקרים הראשונים של קורונה. מייקרו. כן. והיה משהו באימה של הכאוס ושל הלא ידוע שעשה לי פלashבקים. אני חושב שזה אבא שלי שהוריד את המייק, כן. כי זה בעצם הומאז' או התמודדות איתו. כן. מצאתי את עצמי אחרי הרבה זמן שלא עבדתי בתוך ספר, סקצ'בוק או ספר אמן, עוסק בהבעות פנים שלו. משפחה שלי, ההורים, הם התחלקו לשניים. אמא שסיפרה כל הזמן על 1939 עד 1945, ואבא שאף פעם לא דיבר. אבל היו הבעות של אימה שצצו כמעט כל אינטראקציה איתו, והתנתקות בעצם גם ממנו וגם מאימא. ושתי החוויות האלה מאוד צבו את
הקיום שלי, את החיים שלי וגם את היצירה שלי. אז כשאתה בעצם במהלך הסגרים, אתה נזכר איך נראה הריטואל של עבודה בסקצ'בוק? נזכר, בוא נגיד נסגר, כן. מתנתק. ואחת התופעות אצלי, כולל גם עכשיו, כשאני מתנתק ונסגר, אני בעצם מתנתק בתוך העבודה שלי. אני חושב שיש לי הרבה תכונות אובססיביות, כמו הרבה אנשים מהמשפחה שלי, ולמדתי בעצם לנתב אותם לדברים שבסופו של דבר גם עוזרים לי להתנתק, אבל יש להם גם צביון חיובי. כשהייתי עכשיו בברלין, חזרתי לפני יומיים מחופשה קצרה, והייתי שם בבונקר של בורוז, של משפחה מאוד עשירה, שקנו בונקר נאצי, כשעיריית ברלין לא רצתה לרכוש את זה, יש שם איזה עניינים בירוקרטיים, ועכשיו שרק אז הבנתי באמת הספר. כלומר, היה לי איזה רגע שם, במקום מאוד מאוד חנוק, עם חלונות מאוד צרים, ולמעלה יש עצים, כי בעצם המשפחה, הם ניסרו תקרה בעובי של 3 מטר, כי הנאצים היה להם היבריס, אז הם פשוט בנו לגובה ולא לעומק האדמה, ומשפחה גרה מעל, ומשהו בעצים שם למעלה הזכיר לי את האוויר הזה שיש בסוף הדפדוף. כלומר, הדפדוף בספר הוא מאוד דחוס, תכף אנחנו נראה אותו, כל הספר ידופדף, ובסוף יש איזו הקלה. ואין חללים, לעומת הרבה ספרי אמן שאני מכיר, גם בארץ, גם בעולם, אין חללים ריקים. כלומר, הספר מאוד דחוס. לגבי מורכבות הייצור, שאני חשבתי שזה 3 ימים, זה היה חצי שנה בסוף. אז מה שקורה בעצם, אחרי שסורקים ספר, ככה זה נראה בסריקה, ויש מה שנקרא בליד, כלומר, יש 3 מילימטר, תמיינו עוד 3 מילימטר, תפתירו אותם, שצריכים להיחתך בזמן העבודה על הספר, הייצור של הספר. ובואו נראה את הקסם. הופה. אז עשיתי עבודת רסטורציה דיגיטלית, שבה הייתי צריך לדמיין איך גרי היה מצייר עוד 3 מילימטר מכל צד. תודה לבינה המלאכותית של פוטושופ שעזרה בנושא. וזה היה מאוד מאתגר, כי זה נראה מאוד קל, אבל זה מאוד מסובך, בטח שהקווים הם קווים מאוד ידניים, והרצון לשמור עליהם קיימים. ועוד כמה כפולות, ככה נראה הגלם, לפני עיבוד. ואחת ההשראות, שמענו את ניק קייב, בעזרת הבינה המלאכותית, תודה לך. אחת ההשראות שדיסקסנו עליהם לפני העבודה על הסקצ'בוק הייתה דוגמה מההרצאה שלי על עיצוב תקליטים, שבה ניק קייב הוציא לפני קצת יותר מעשור. תום הינגסטון, המעצב שעובד איתו קבוע, הוציאו לימיטד אדישן של Push the Sky Away, תקליט מצוין. והם שחזרו אחד לאחד את הסקצ'בוק, אבל הם עשו עבודה קצת יותר קלה ופירקו אותו לגורמים. רק אחרי זה חיברו אותו, מה שאנחנו לא עשינו. כמו הסקצ'בוק חי וקיים בתוצרתו המקורית. ככה זה נראה. ממש הדביקו ידנית 300 עותקים, זו עבודה מאוד סיזיפית. והפונט, בעקבות זה שאתה אמריקאי במקור עד גיל 27, אז פרנקלין, ועבדת קצת בפרסום, אתה רוצה לספר על זה או שזה... אני אספר על זה? חשבתי ש... כן, זה... הכל קשור בעצם למלחמות ישראל ומשברים שיוצאים. מלחמת לבנון הראשונה, ועדיין האינפלציה והמשבר כלכלי בעקבות 73, הביא לאינפלציה של 400% בשנה. וגם זה בלתי אפשרי היה לחיות פה בהרבה מובנים. אז מצאנו את עצמנו, אני, בגללי,
נחתנו בניו יורק עם $400, שתי בנות קטנות וענת, שרגילות ללכת בעקבות השיגעונות שלי. והתחלתי מיד לצבוע בתים ולקחת קורס של ביצוע. פעם היו מכינים דברים לדפוס ידני. כן. ועבדתי בחברות פרסום בניו יורק, וגם בתפקידים ניהולים במשך 2 ואחר כך כשאנחנו חזרנו לארץ, אז הייתי נוסע ועובד על פרויקטים. ואני חושב שזה תרם הרבה לצורה שאני עובד עכשיו, מסטודיו גדול ודי מבולגן, ועבודה יותר פיזית. אני התאהבתי התאהבות אירוטית בניקיון ובדיוק, והרבה מהדברים שהיינו צריכים להכין היו להכין דוגמאות, אבל ידנית. אז אתה מכין טקסט בכל מיני תנועות, ואני חושב שהדברים האלה מאוד נכנסו והשפיעו על העבודה שלי, גם בתוך ספרי אמן וגם על הרישומים שלי. יש הרבה עיצוב בעבודה שלך, איור. הרבה. אני חושב שאפשר לסכם את העבודה שלי כפשוט שוד של קומיקס ואיור. בסופו של דבר זה מה שאני עושה. מדהים. אז באמת פרנקלין הוא שחזור של פונט עתיק. ניק שרמן עשה לו עבודת, אפשר לקרוא לזה רסטורציה, הוא בעצם הגדיל אותו ממש לפני שבוע-שבועיים, לגרסה עוד יותר מעניינת. ככה נראה המקור של בנטון, עכשיו אני זוכר. וזה פונט גם מאוד אמריקאי, אבל גם משמש להרבה פרסומות, הוא מאוד גמיש, ורסטילי, והוא אפשר באמת בספר לעשות כל מיני עבודות טיפוגרפיות מעניינות, ותכף אנחנו נראה את זה. בעצם הטקסט שראיתם בהתחלה הוא הפוך, כלומר, אני אראה את זה פשוט בספר. כל הטקסטים הפוכים, קצת נראים כמו בילבורד, אם רואים נכון? יש? סבבה. אז כל הטקסטים הפוכים באמת במטרה, הלוואי ואפשר להדפיס את זה על בילבורד. והפונט שימש לכל מיני דברים, מפאנק, מהרמונס ועד ג'ון ויוקו, פוסטר המחאה שלהם, כלומר רן DMC, הספקטרום שלו מאוד מאוד רחב, מאוד הזכיר לי את העבודות שלך, שהן נעות בטווח מאוד מאוד רחב, מתאימות לכל מיני מצבים שונים. כך נראה הספר. ועכשיו הוא פשוט ירוץ ברקע. בואו נוודא שזה קורה. יופי. אז כל הספר ידופדף מאחורינו. למה הפכת את הטקסט? אתה עכשיו מראיין אותי כמו אז, אה? תכף הגבינות תגיעו, כן. זה חסר. למה הפכתי? אני חושב שעיינתי בחיי במאות ספרי אמן, ותמיד התבאסתי שזה שטיחים של טקסט. כלומר, זה המון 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 טקסט, שאף אחד לא קורא, ובגלל שהעבודה שלך כל כך מקסימליסטית, כלומר, אתה חונק את הפריים, שרציתי לעשות את ההפך. כלומר, לתת רגע מקום לאיזשהו טקסט, שנותן קונטקסט לדבר הזה, להיסטוריה שלך, וכשאתה רואה טקסט הפוך, אתה אוטומטית הופך. כלומר, זה הדבר הראשון שמושך אותך, ואחרי זה מסתכל על הרקע. אז נראה לי שזו הסיבה. זה עונה לך על השאלה? כן, אבל בכלל בספר, הדחוס הזה, כן. המחניק, כמו שאתה אמרת, יש גם ניסיון בעצם ליצור קונטקסט רחב יותר, גם אזכורים של הספר המקורי, גם של התערוכה שליוותה את הספר. כן. אם תוכל לדבר על זה. מה השאלה? אם תוכל לספר על ההחלטה להכניס את זה בתוך דבר כל כך קטן ומחניק.
אני חושב שאני לא ראיתי הרבה ספרים כאלה, ואני אגלה בסוד שהיה תכנון ל-Limited Edition של הספר, אתה אחרי זה תספר למה זה לא קרה בסוף, ולמעשה החלל הריק שיש בכריכה, כמו שאתם רואים פה, הוא בהשראת לגן, זה מין איור, זה קולקטיב איור ואומנים בריטי, אם אני זוכר נכון, והשאיפה הייתה שגרי יצייר על כמה מהכריכות. ואחד הדיונים עם בית הדפוס, עם קודף, היה שהכריכה תעמוד בצבעים שלך, וזה לא קרה בסוף. אז תספר למה? אני לא יודע. אני לא יודע. פעם ראשונה שאני שומע. אני עוד מזיע באמצע הלילה בפחד שתתקשר ותגיד שזה מתרחש ואני צריך לעשות משהו. כן, תכננו 10 עותקים, מהדורה מוגבלת, זה לא קרה בסוף. מקווה שבסקצ'בוק הבא זה כן יקרה. ואני תוהה על עניין הפסים, זה משהו שחוזר בעבודה שלך. אתה דיברת על זה בסרטון שאנחנו נראה אחרי זה, כמין תפילה. אתה יכול להרחיב. זה לא בדיוק תפילה, זה קשור למשהו שראיתי בהרצאה בסמסטר הראשון שלי, תואר שני, ובדיעבד בהרצאה של תולדות אומנות, הקורס היחיד שלקחתי על תולדות אומנות בחיי, עם ג'ורג' מקניל, על ההתפתחות של המודרניזם. כן. והוא הראה תחריטים של פירנזה, של ה-imaginary prisons. וב-imaginary prisons, בקטע מאוד מאוד קטן, יש חלון, אולי בגובה של 30 מטר, ואז סורגים. ואיכשהו, במשך השנים, גיליתי בדיעבד שאני חוזר כל הזמן לעניין של הסורגים, של סוג מסוים של חוויה, של לחיות, לחוות בכלא. זה המשך ועוד אספקט של בונקר. אבל אלה דברים שחוזרים כל הזמן. אני חושב שגם אני מדבר בצורה פשטנית, אבל ככה אני חושב. כן. ואני רואה שהרבה מהבגדים שאנשים לובשים ברישומים שלי במשך השנים, יש הרבה פעמים פסים, כמו בקצטניקס, במחנה ריכוז. אני רואה שזה פשוט חוזר כל הזמן. אבל זה גם דבר שלפעמים מופיע ומראה השתקפות של אור, ולפעמים דבר שמסתיר זה משתנה, אבל זה דבר שאני כל הזמן חוזר עליו. איך נראית העבודה שלך בסקצ'בוק? כלומר, אני יודע איך היא נראית בעבודה רגילה, אבל אתה לא מדלג על דפים, או שכן, זה משתנה. עשיתי חוקים עם עצמי, שאני לא אוציא דפים מספרים, אני לא אזרוק דפים, כי הבנתי שה-subject matter, האמיתי שלי, זה ה-state of mind, state of being שלי. לא מרגישים שאני אמריקאי, שאני 3/4 מדבר באנגלית, אבל בכל אופן. ואז כל עמוד זה פרק, זה מחשבה, וכל מחשבה היא שווה מחשבה אחרת. וגם נורא קשה לי גם לקבל מה שאני עושה. אני מאוד ביקורתי כלפי עצמי בעיקר, וזה מנגנון הגנה בעצם להתגבר על זה, להשתמש בחומרים שאני לא יכול לשנות אותם, שנספגים פנימה, וגם שאני לא מצנזר אותם.
וזה מקל עליי. וכשאתה מתחיל כפולה חדשה, אתה מסתכל על כפולות אחורה או שבכלל לא? אני חושב שבאמת החוויה של לעבוד בתוך ספר שתמיד אהבתי, זה שזה כמו פליפבוק, שגם זה מרכז חיים שלמים, כן. פרק שלם של חיים בתוך מקום מרוכז וקטן ומוגדר, אבל שאפשר ללכת הלוך ושוב, וגם מטיבו נייר וחומרים שעובדים איתם, זה ספר ממשיך לעבוד. הוא גם סופג כשממשיכים לעבוד ולוחצים, וכשעובדים עם חומרים נוזלים, אז זה גם משנה את זה. זה חודר בעצם לעמוד השני. אתה כן. הרבה משתמש בעצם, כל פעם שיש חדירה של דיו, ראיתי אותך הרבה פעמים משתמש גם בצד השני. כן, וגם במשך השנים, הספרים, הדיו ממשיך להשתנות, וגם זה סופג לדפים אחרים, וקורים דברים מרתקים שלא הייתי יכול לדמיין אותם. אני חושב שפחד מוות, פחד מהמוות, מלווה אותי כל הזמן, ואני חושב שחלק מה שקיבלתי מהמשפחה, הסאבטקסט בין השאר היה שפחד משכחה ולשכוח ולהימחק, וחלק מהתפקיד שלי כארכיביסט של החיים של עצמי, כן. אבל יחד עם זה אני בוחר להשתמש בחומרים מאוד בקיאים, והמשחק הזה, הדיאלוג הזה, זה מאוד, זה מזין את העבודות האלה. מיקלאנג'לו עבד בשיש, הוא עבד בנייר, הוא עושה פסל אחד בברונזה, ושנתיים אחרי שהוא עושה את הפסל בברונזה, זה הותח לעשות תותחים נגד הפלישה של הצרפתים. אז אני חושב שיש משהו במה שנשאר, ואיך זה יכול להישמר, למרות שזה מאוד פגיע ועלול להיעלם. והעניין של המסגרת שמקיפה הרבה מהדפים. יש דברים שלא אומרים, אבל מאוד עוברים כחלק מהחוויה המשפחתית. וההורים שידרו חוויות של עד גיל 16-18, הם חיו חיים סמי-נורמליים, אם אפשר לקרוא לתקופה הזאת בפולין נורמלי. שלפני המלחמה. לפני המלחמה. כן. אבל ביום אחד, כל הדברים שיצרו את הנורמליות שלהם, חיסכון, בית, משפחה, חברים, טיולים, אוכל, כל הדברים שאתה מתכנן ושמגדירים את הקיום האנושי היומיומי, יום אחד זה פשוט נעלם. ובאופן בסיסי, הורים שלי, למרות שדחפו אותי ללמוד ולהשיג, המסר האמיתי היה שאין שליטה. ואם מסתכלים על בחירה של עבודות הקטנות, ספרים, דפים קטנים שאני גוזר אותם בספרים, שאני תוחם אותם, זה עולמות מאוד מוגבלים ומוגדרים. מפה החוצה אני לא שולט. מהדף פנימה אני כן שולט. וחלק מאוד גדול של העבודה שלי לדחוס את הדפים
הרבה פעמים כשאני מתחיל לעבוד ויש דף נקי, הוא מקסים, הוא יפה. אני עושה דבר אחד, הוא גמור, הוא הרבה יותר יפה. ואז בא תהליך שאני חייב להמשיך לעבוד עליו, כיוון שבשבילי הדף זה המחשה של התפיסה של החלון, של הנולד בציורים ברנסנס, שזה חלון שאתה נכנס פה. אני חווה את זה כל יום על בשרי, ואני חייב בעצם לחסום את החריצים, את אפשרות שאני לא אפול בתוך הדף. ואני מפחד גם שאנשים יגלו אותי. זאת אומרת שבבונקר הם החריצים שמופיעים כל הזמן בתוך עבודות שלי. זה גם אני מסתכל החוצה, אבל אני מפחד של ההצצה פנימה, ותחשוב גם על דבר שכל כך מופיע בתרבות היהודית עם קמאות, וגם התרבות של מזרח תיכון וים התיכון של עין הרעה וקונהורה, וזה בעצם, אתה מפחד שמישהו יסתכל עליך, כי אם מישהו יראה אותך וישים לב עליך, זה סכנת מוות. אז אני חושב שהדברים האלה זה גם מטאפורה, שקיים בהרבה תרבויות, אבל זה באמת קיים בתוך עבודות שלי, דף על בשרי. אגב, תחשוב על השפה, אני עובד בגוף הספר, וזה על בשרי, וככה אני חווה את העבודה על הדף. כן, אני חושב שראיתי מאות עבודות שלך, אבל זו אחת האינטימיות ביותר שאני ראיתי. מרתק. וזה הסקצ'בוק האחרון שאתה עבדת עליו. צילם אותו ירמי יוחס, גם מאתר מדף. אתה רוצה לספר עליו? זה גם נולד במשבר, בעקבות השביעי לאוקטובר. החוויה של התערוכה בפתח תקווה, אני נכנסתי אליו בתחושה של ייאוש, שההקרבה של אנשים שסובבים אותי, שאני אמשיך לעבוד, זה לא מוצדק. אין לזה חשיבות חוץ מהאגו של עצמי. וגיליתי במהלך התערוכה באנשים שבאו ושוחחו, הרבה קבוצות באו, וגיליתי שלהבל הבלים הפרטי שלי יש משמעויות גם לחיים שלי, ולהפתעתי גם לחיים של אנשים אחרים. וזה היה מאוד מוחשי יותר אחרי השביעי לאוקטובר, התערוכה נסגרה לחודש וחצי. ופתח תקווה נפתח אחד הראשונים, ואנשים נהרו לתערוכה, והרבה קבוצות באו, וזה היה כמו פולחן, טקס של אנשים בצורך לדבר ולהבין ולהגיד. והתגובה שלי בתוך השביעי לאוקטובר, כרגיל במשברים, זה בעצם לשבת, להתנתק ולעבוד, ואותו גודל, אותו נושא, אותם אמצעים וחומרים, אבל בעקבות השביעי לאוקטובר, וחוויה במיוחד בתל אביב של הפרצופים של חטופים, בני ערובה בכל מקום, זה קיבל אווירה אחרת לגמרי.
אפשר לראות שאתה שובר את הקומפוזיציה הסגורה, לפחות מהדפדוף שהראית לי. לא זה. זה. זו דוגמה נהדרת להבדל בין בונקר לסקצ'בוק הזה, שבתקווה שיצא מתישהו, שאתה שובר את הקומפוזיציה של האמצע. כלומר, בבונקר באמת הם ממש חתוכים בדיוק באמצע, והרבה מהכפולות בסקצ'בוק החדש אתה מתפרס לשני שליש. זה היה מאוד מעניין לראות את זה. ועוד פרויקט שקרה ממש תוך כדי המלחמה, נכון? בראשון לציון, אתה רוצה לספר עליו? ציור קיר ענק. כן, זה חלק מפרויקט מדהים של קבוצה של אנשים מדהימים בכל קנה מידה, כמוך. Broken Fingers. כן. 3 חבר'ה צעירים במקור מחיפה, שמגיל נעורים התחילו לעשות גרפיטי. והם בנו סצנה בחיפה ובאמת שם בינלאומי. והם הקימו פרויקט בהרבה ערים ברחבי הארץ של ציורי קיר, בשיתוף פעולה של מפעל הפיס ועיריות שונות. והם הציעו אותי, וראשון לציון גם בחרו בי, וגם ביקשו שאני אעשה, הם בראו פרחים שאני עשיתי. שזה נדיר. כן, שני דברים שלא הייתי מעלה לדעת, לצייר על קיר של כמה קומות, כן. ופרחים. וזה הייתה חוויה עם חבר'ה צעירים, אנרגטיים, עם אש בעיניים, שלמעשה עשו את זה עם סנפלינג. איפה זה בראשון? זה בהמשך של המדרחוב, ברחוב רוטשילד 35, על יד הקניון. זאת הייתה חוויה מאוד overpowering בהרבה מובנים, גם כי זה הראה לי שיש חיים ופירושים ואפשריות מעבר ליכולות שלי. כן. גם משהו שנתן לי אפשרות גם להבין את הפירושים, כיוון שזה אחרי 7 לאוקטובר, עוברי אורח שאלו אותי אם זה קשור למלחמה, עם הרבה תקווה של הפרחים. אבל זה היה קשור גם לפרויקט בגן העיר מול העירייה של הגדלה של ציורים שלי לגודל יותר גדול, וגם זה. וזאת הייתה חוויה גם יפה, אבל גם מאוד קשה, כי אני חושב שזה לא סתם. במשך כל כך הרבה עשורים אני מצטמצם, כן. ועובד בתוך חדר במקומות מאוד מאוד אישיים ופרטיים, ואני חושב שהאפשרות שלי אחר כך לברוח בחזרה אל הדברים מצומצמים מאוד קרקע אותי, וגם נתן לי בעצם את התחושה הזאת של יציבות. מה הסיכוי שתעשה אומנות רחוב? לא קיים. אני לא. אני מאוד סומטי. אני מרגיש שאני מקעקע את הניירות והאירוטיות של השפיץ, של העץ שאני עובד בו, והפרטיות של דברים מוגדרים, והעובדה שאני עובד לא שמישהו יראה את זה, למרות שאני עובד בשביל מישהו שיראה את זה. אל תתאמן. סקיצופרניה. אז אני חושב שההליכה למרחב ציבורי זה גיחות
שהן לא קלות לי. אוקיי, התבאסתי. ככה זה נראה. מי צייר את זה, דרך אגב? איגור ושני חבר'ה שבעצם עשו ציור קיר ענק בקומה 17 עד קומה 13 לכבוד חברה שלהם שנרצחה ב7 לאוקטובר, פינק, ציירת קירות. חיפאית. כן, חיפאית. אני חושב שלהם היה, החוויה לעשות את זה היה חשוב, כי אני חושב שגם הם אנשים שבורחים בתוך העבודות שלהם, בעבודה שלהם. כן, הם הרבה לא בארץ. והם עשו לך סרטון. בוא נראה אם רואים אותו. לא, שכחתי. דילגתי עליו. עשו סרטון מהרעיון. אוקיי. זו פעם ראשונה שראיתי אותך שוכח משהו. זה קורה לי. אתה ממש מתכנן ומפיק מאוד מוכשר ומדויק. תודה רבה. זו רשימת התודות, בעיקר התערוכה וגם לספר, וגם תודה לקודף, בית הדפוס, שיסבלו אותנו, ועשו את זה, למרות שזה היה סיזיפי בטירוף, הם עשו את זה ידנית בסוף. הדביקו את הכריכה אחד ידנית, 300 עותקים, אז כאלה שלא תצא עוד מהדורה. וככה נגמר ספר. תודה רבה לך. אני רוצה באמת להודות לך. הקשר בינינו בהרבה מובנים זה כי אתה אימצת אותי. אני חושב שקשור גם לצורה שאתה גדלת, וגם ההבנה שלך בסבלנות שלך לאנשים לא צעירים. ואני חושב שאנשים מדמיינים שיצירה היא נובעת מאמונה וביטחון עצמי, אבל אני חושב שבדיוק ההפך, לא רק אצלי, אצל רוב היוצרים. וגם מאוד זקוקים לאמונה ויכולות וויז'ן ואמביציות שלי כבר אין. ואני חושב שהיכולת שלך לדמיין משהו ולתת לזה לקרות וליצור מעגלים והדים אקו, שזה חלק מהסיפור של נרקיסיס, שבאמת ההדים האלה שמעדדים, ואני חושב שזה לא היה קורה, והרבה גם מפגשים מרתקים כמו היום בבית אריאלה לא היו קורים. ואני שם לב, למשל, כשאני נפגש עם חבר'ה צעירים ועם סטודנטים ב-HIT, ההד של העבודה שלי זה שונה מלפני שפגשתי אותך ושאומצתי על ידך, אז אני מודה לך. מאהבה. אני מאוד שמח שאני יכול לגעת ביצירה, באמת גרי הוא משחרר, לפחות לי, שחררת את זה לחלוטין. שמת את הראש אחורה, אמרת, הוא יעשה לי ספר. ובאמת, לי זה היה מאוד כיף. דיברתי על הפסיביות שלי. טוב, במקרה שלי זה מצוין. היה לי מאוד כיף לעבוד על זה. כאמור, לא חישרתי נכון את הזמנים, אבל זה היה בסדר. לגבי הסקצ'בוק הבא, אני כבר יותר חכם. אבל אתה עובד במובן הזה, זה מאוד מעניין להקשיב לריק רובין, מפיק העל, כן. שבאמת גם עובד בכיוונים מאוד מאוד שונים, אבל הוא מדבר מאוד על הצורך של לתת לדברים זמן, ולהכיר את היוצר, ולהבין את הראש שלו, וגם להבין ולפרש דברים שהיוצר עצמו
לא מבינה, לא מבין. והזמן הזה הוא רק משבח. אז אני חושב שגם כל עיכוב היה, זה כמו למעשה האמרה הזאת ביידיש, man tracht, Gott lacht, אדם מתכנן ואלוהים צוחק. א', זה נכון לגבי בונקר, ואני חושב שכל הדברים רק שיבחו והביאו רובדים ונכונות שלא יהיו שם בלי העיכובים האלה. אוקיי, חידשת לי. היה לי מאוד כיף, ואנחנו נתראה בסקייטבוק הבא. היה לך ברירה. תודה רבה לכם. אני מודה גם לבית אריאלה על המשכן, אבל גם לכם בערב בכלל לצאת מהבית. כן, בלי לפחד, ואני מאוד מודה לכם על הסקרנות ועל הנדיבות ועל המתנה שנתתם לי, אז אני מודה לכם מאוד. תודה. תודה רבה. מוזמנים להיכנס לאתר של גרי, יש שם הרבה דברים חדשים, ונעדכן אותו. מעצב על, שם טל סולומון ורדי. כן. עבודות רבות שלך עם המלצה של כתב, של פונטים. וכמו שאני רואה את זה, וגם של סקצ'בוק, אז זה עבודה על נייר לבן, חלק. וזה כאילו קצת משהו שהוא, לי הוא קצת שונה, אני לא אומר אם זה טוב, זה רע חלילה, אבל זה כאילו משהו שהוא שונה, כי רוב הדברים שאני מכיר אצלך ומכיר אותך מספיק שנים, הם היו על וזה מה שאהבתי תמיד, שהקנבס שלך הוא לא לבן, הדף שלך הוא אף פעם לא לבן. תמיד התחלת, ציירת על משהו, ובעיניי זה היה אחד הדברים באמת, או מחקת אפילו, שזה היה חלק ועניין אותי דווקא לדעת למה דווקא פעם בחרת להתחיל מלבן. אני אפילו לא רוצה לקרוא לזה נקי, כי זה מאוד משתנה דרך שכל אחד מאיתנו רואה את זה. כן. הספר גם קיבלתי את זה ממאיה כהן לוי לפני אולי 20 שנה, וזה ישב אצלי בתוך הארון, וכל הזמן חשבתי על זה, אבל לא עשיתי את זה. לא עשיתי עם זה שום דבר, ולא יכולתי להביא את עצמי גם לעבוד בתוך ספר. אני ממש לא יודע. אבל אחד הדברים שאני עוסק בו ואני מאוד אוהב, אני ממשיך ללמד, ותמיד אומרים, הדרך הטובה ביותר ללמוד משהו זה ללמד. ונתקלתי בספר שמישהו שהיה היסטוריון לאמנות ומבקר אמנות, שהתחיל ליצור, והוא הבין שזה מאוד קשה לו, ומאוד התחיל להתעניין באנשים אחרים, התהליכים שהם עברו. ואני חושב שהדבר שבולט זה שלאף אחד אין שמץ של מושג למה. כי באמת, על פי הגדרה של הניסיון שלי, הדף הריק מאוד בעייתי. ולמה דווקא בתקופה שהעומס הרגשי והבור היו כל כך נוכחים, למה זה משך אותי, אני לא יודע. אני מקשיב ברכיבה בימיים האחרונים לפודקאסט על הספר האדום של קרל יונג, והוא מדבר לא רק על המבנה הרגשי של
יחיד, אבל הוא מדבר על דברים ארכיטיפיים, דברים שעוברים מדור לדור ומתרבות לתרבות. והרבה מהאנשים בתוך הספר הזה, שהמבקר אומנות שהפך להיות יוצר, לא יודעים, אבל מאמינים בדברים מיסטיים. אני ממש לא יודע. אבל זה חזר על עצמו עכשיו בעקבות 7 לאוקטובר. אני חושב שאני אדם זקן, וחלק גדול מהחיים שלי התבזבזו בלא לקבל את עצמי. אני ממשיך בזה, אבל אני רגעים מסוימים יש לי הבזקים של קבלה עצמית, של אינטואיציות. לא משהו שאני מבין אותו, לא משהו שאני יכול להגדיר אותו או להסביר אותו, אבל תחושה גופנית שזה מרגיש לא נכון או נכון. ככה זה עבודה עם טל, וככה זה גם בתוך הסקצ'בוקים האלה. אני לא יודע, אבל זה באמת דברים שאין לי שום יכולת להבין אותם. תשובה מספקת. עוד שאלה? כן. שאלת המשך, תרגיש בנוח לא לענות. אבל ביחס למה נאמר הרגע, בתקופות שבהן אתה לא במקום של קבלה עצמית שלפי דבריך זה הרבה מהזמן, והאינסטינקט פחות, נאמר, בטוח בעצמו, מה הכלים המרכזיים שעוזרים לך לקבל החלטה? אני לא יודע מה זה התחושה להרגיש נוח. אני לא מכיר את החוויה להרגיש בטוח. וזה מעניין, אחד המתנות שקיבלתי מהגדילה עם המשפחה זה דיכאונות. וזה מאוד מעניין שדיכאון בדרך כלל מונע עשייה, מונע החלטות. אגב, זה מסביר את העשייה ועוד עשייה ועוד עשייה. זאת אומרת שלא להשאיר משהו נקי אבל זה מעניין החולשות שלי, דווקא ברגעים האלה יש לי צורך מאוד עמוק של עשייה וחזרתיות. תראה, זה עבודות, זה לא הקפלה סיסטינית, זה לא משהו מונומנטלי. אני חושב שבגלל זה אני לא מרגיש נוח עם הקיר. אני לא עשיתי אותו, זה גדול מדי, יותר מדי אנשים רואים את זה. המקומות שלי זה להגביל כמה שיותר. אני עובד במעט מאוד צבעים, אני עובד בפורמטים שלא יכולים להיות יותר מדי עם שינויים. הנושאים, זה כל הזמן אותם נושאים. הקומפוזיציה זה תמיד אותה קומפוזיציה, שאגב חוזר מחוויה של טפטים בחדר שינה שלי ושל אח שלי כילד, שהיה משום מה כמו ג'וסף אלברס, ריבוע בתוך ריבוע בתוך ריבוע בירוק. וזה בעצם, זו הפרקטיקה האומנותית שלי. אבל הפרקטיקה הזאת היא קיימת, אם אתה אובססיבי ויש לך דיכאונות, אז יהדות זה הדת הנכון בשבילך. כי אתה כל הזמן בעצם עסוק באותם פעולות. וזה לא סתם בעברית שאומרים עבודת אמנות ועבודת האל. זה אותו דבר. וגם בעצם, גם כל הקדושה, אני לא אדם דתי בשום קריטריון, ואני לא
מתפלל לפני או אחרי, אבל הדמיון מודרך של לפני האוכל או אחרי. זאת אומרת שהרבה מזה זה קשור לפרקטיקה של הדת, של העבודה שלי. זאת אומרת שזה דברים שעוזרים לי ככה להרגיש שמשהו מוכר ויציב מתחת לקרקע שלי. כי זה לא. אבל האשליה הזאת, גם שלי, אבל גם אנשים שרואים את הדבר הזה, פתאום זה נותן משמעות. ליאונרדו דה וינצ'י בעצם דיבר על הצורך של האמנים להסתכל על קירות רטובים עם תחב, ולראות כל מיני דברים כמו אפוקליפסות, שיטפונות, קרבות, כנקודת יצירה. זה מה שאני עושה. ומסתבר, זה מה שאנשים אחרים עושים. אבל זה דרך אחד הטיפולים האחרונים. זה פעם ראשונה שהלכתי למישהו שדיברתי איתו, שלא נגע בי, לא גוף נפש. והוא נתן לי להבין בצורה מפתיעה, שכאשר אני שוקע בדיכאון, זה מראה צורך של שינוי, גם בעבודה שלי וגם בחיים שלי. ואם תסתכל על ג'וסף קמבל, וכל וולט דיסני מובי, וכל סיפור מיתולוגי, פרומתיוס, going into a cave, ובעצם מביאים אש או משהו כזה, זה תמיד קשור על דברים מאוד מאוד דומים. אני מגלה שזה מראה ששינוי אמור לבוא. באמת, לא אומר עליו. אין לי הרבה זמן לחיות, אז אני חייב להוציא את הכל לפני. לא כי משהו אקוטי, אבל אני יודע שלא שמתם לב, ואני זקן מאוד. מאוד. טוב, תודה רבה. תודה לכם. כיף שבאתם.